שלום וברכה מוריי ורבותיי, והיום זו ההילולה של רבי חי טייב לא מת. כך הוא נקרא, אחד מגדולי טוניסיה שזכה ולאחר מותו הגיע בחלום למי שרשם את המצבה על קברו ואמר לו, כתבת עליי מת ביום פלוני אלמוני? על גדולי ישראל כותבים מת ועל הצדיקים במיתתם קרויים חיים. בבוקר הוא קם והוא רואה את המילה לא מתווספת על המצבה. כביכול יד שמימית שינתה את זה ללא מת. מה היה סיפורו של רבי חי טייב? בצעירותו הוא ישב וכתב חידושי תורה לרבבות. הוא כל כולו היה שקוע בעולמה של תורה, ויום אחד הגיעה מרת אמו וסיפרה לשכנתה שבנה המוזר מסתגר כל היום בחדרו ורושם מכתבים לא יודעת למי. אמרה לה השכנה, כדאי שנשרוף לו את כל המכתבים הללו וכך נחזיר אותו לשפיות. ביום שהיא עשתה זאת, לא עלינו ולא עליכם, נכנס כבוד הרב למרה שחורה והיה לו קשה מאוד לצאת ממנה. מדי פעם הוא היה שותה לשוחרה בכדי להתרענן, להתאפס ולאחוז ראש בצורה נורמלית ומיושבת יותר. דודו היה הרב הראשי של העיר, קראו לו רבי יצחק טייב. בערב פסח, שבועיים לפני חג הפסח, הוא הודיע לכל מוכרי המשקאות שאסור להם באיסור חמור למכור לאחיין שלו טיפה מרה בשום פנים ואופן. הוא הסביר להם שזה פוגע בבריאותו, והוא לא מוכן שהצעיר הכישרוני הזה ילך לבית עולמו בגיל צעיר. הרב חי טייב ניסה לרכוש וראה שאף אחד לא מוכר לו שום סוג של טיפה מרה. בשבת הגדול, כאשר התכנסו כל בני העיירה והגיעו לשמוע את דרשתו המרכזית של רבי יצחק טייב, הדוד הגדול, ישב מול רבי חי טייב והסתכל בו בריכוז. באותו רגע שכח רבי יצחק את כל הדרשה ולא זכר ולו מילה אחת מאשר היה רוצה לומר לצאן מרעיתו. רבי יצחק הבין שרבי חי טייב, אחיינו הקדוש, זומם ועושה משהו שמפריע לו בדרשה. הוא הסתכל עליו ואמר לו, רבי חי, תפתח לי. אמר לו רבי חי, רבי יצחק, תפתח לי למטה, אני אפתח לך למעלה. רבי יצחק אמר באותו רגע לכל מוכרי השיכר, אני מרשה לכם למכור לו. ובאותו רגע זכר את כל הדרשה. צדיקים במיתתם קרויים חיים, וגדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם, והשם יזכם ללכת באורחותם, לדבוק בהם ולזכות בברכתם. ברוכים תהיו.